מוצאי שבת אחרי שבת כזאת בבל מונטי, לא יכלתי לא לתאר לכם מה הייתה בשבת זו. אני באמת לא תיארתי לעצמי יש שבת כזאת. השבת הזאת היינו ממש בתחילת השבת, נכנסנו קבוצה של איזה 30 אנשים, חרדים, חסידים, כל מיני יהודים מאמריקה, בור פארק ומונסי וכדומה. באנו למקום שכמו שדיארתי בווידאו הקודם, ל-60 משפחות ששרדו 400 שנה של אינקוזיציה, של פחד, של הריגה, והיו צריכים להחביא את היהדות במשך כל השנים האלה, ורק עד לפני כ-20 שנה או יותר, קצת יותר, התברר שהגיע הזמן, התברר להם שהם יכולים עכשיו לשמור את היהדות. וברוך השם בנו בית כנסת והתחילו להתחזק. והמשפחות האלה מסמלות 400 שנה של יהדות ששרדה את כל מה שניסו לעשות ליהודים במשך השנים האלה. ומה קרה בנו? ובתחילת השבת התחלנו לשיר לכו נרננה להשם נריע לצורישנו, וראינו דמעות מתמלאות בעיניים של כל היהודים החדשים שבבית כנסת איתנו, והתחלנו לרקוד. וכמו שאמרו לנו אנשים בני 80-90 שממש קפצו ורקדו כמו ילדים, אנחנו חיכינו לזה כל חיינו. ובאמת כל המקום הזה בל מונטי חיכה אולי 400 שנה שקבוצה של יהודים יבואו ויראו להם, יראה למקום מה זה המתיקות של שבת, איך אפשר להרגיש עונג שלא שייך להרגיש במשך השבוע וגם לא שייך להרגיש בלי השבת. ואומרים יותר ממה שהשבת, יותר ממה ששומרים את השבת, השבת שומרת עלינו.